או צריכים אייפוד או אייפון, לא משנה מה, צריכים להיכנס לאינסטל האוס. אם אין לכם אחד כזה, נכנסים בסיידיה ומתקינים. זה כבר במדריך אחר תמצאו לכם. מראה שנכנסתם. הנה applehouse.us, חיפוש, רושמים טאץ' כמו אייפוד, טאץ', גריינד, טאץ' גריינד, חיפוש, סרצ', מראים לכם פה טאץ' גריינד, לוחצים עליו, טוען. פה זה מראה לכם דף עם פרטים והכל, איך שחק, איך זה. יש לכם שתי גרסאות להורדה, את הגרסה המחודשת, האחרונה יותר, ואת הגרסה הישנה. אני מוריד את האחרונה בעיקרון. פה זה מראה לכם לינקים. בעיקרון תלחצו על Endesk Apps, זה הכי טוב. זה מועדף עליי, לא הכי טוב, אבל זום. תבחרו אחד מהשתי המירור האלה. אחר כך זה מראה לכם שזה מוריד, תלחצו רק דאונלוד, זה יופיע לכם בירוק, דאונלוד. תלחצו על זה, אם תלחצו אינסטול זה לא יצא טוב. אחר כך זה מוריד לכם, לוחצים על דאונלוד, טאץ' גריינד. אני הורדתי כבר הרבה, אז אני לוחץ על טאץ' גריינד, אינסטול. ואם פה צריכים לחכות שזה יטען. ייקח זמן אז. הנה זה מתחיל. פיקסינג. עכשיו פה זה מראה לכם שזה טוען. תחכו עד שזה יתקע ויסתיים כזה, שזה ייעלם. לוחצים על הום. שוב פעם טוען. תחכו. בעמוד הראשון נופל לכם טאץ' גריינד. אני מעדיף לגרור אותו לפה. סיימתם, לוחצים על הטאץ' גריינד, והנה המשחק. צלם למעלה. לוחצים סקייט. לוחצים כדי להתחיל, והנה. אולי, 360, וזהו. תפסיק.